לא מכירה אתכם, אז היא קצת אבירון. מה, היא ביישנית? זאת אביר? זאת אביר. אל תגיד לי שהכנת לזר. כן. מה, אתה כזה טיפוס רגשן? אני מכיר את הפרה הזאת, היא אבירון. אחרי קריירה ארוכה ברפת, אפי הרפתן הוותיק מוקיר תודה לאביר. זאת פרה צנועה, היא לא דורשת הרבה, ומבחינתי לוחמת, אלופה, גדולה, עם לב כזה גדול. בת 13 המליטה 11 פעמים וייצרה לאורך השנים 170 אלף ליטרים חלב. חברותיה שורדות מחצית מהזמן, מקסימום עד גיל 6. אפי החליט שאם אביר יוצאת לפנסיה, אז זה יהיה בכבוד, מגיע לה. היא פרה מיוחדת באופי שלה שהיא אוהבת. יש לה אהבה לאנשים, היא אוהבת אנשים. אתה רואה, תסתכל, זה כמו... כמו גור כלבים. כמו גור כלבים, כמו כלב. והיא, אמרת לך, הצניעות שלה, היא מגיעה למכון, היא נחלבת, היא לא מתלוננת, לא שום דבר, היא אוהבת לאכול, והיא הולכת לנוח. תגיד, מה שאתה מתאר לי בעצם זה קיבוצניקית. צנועה, ביישנית, ישנת צהריים. אפשר להגיד שזה קיבוצניקית, טהורה. לחברותיה של אביר ממתין על פי רוב גורל פחות סימפטי, אתם יודעים, חיים שמסתיימים בבית המטבחיים. היא פרה נדירה, אני מכיר הרבה פרות כאילו בארץ כבר, ומבחינתי היא נדירה. ובשל הרגישות והחשש מפני תגובות זוהמות של פעילי זכויות בעלי חיים, התחייבנו לאפי הרפתן שלא נחשוף את מיקומה של הרפת, אלא רק את המעשה הטוב שלו. היא מיוחדת. אלופה ולוחמת. אבירון, הוא ראה הרבה אנשים. מתרגשת. בדיוק. אז מתי חלבתם אותה? אתמול פעם אחרונה. כל פעם אחרונה התחלתם? אני חושב שבארץ. בארץ כן, בארץ, ברפת, היא הפרה הכי מבוגרת. כן, הכי מבוגרת. בצעד לא שגרתי, אביר תזכה לחיים חדשים. היא תעשה רילוקיישן לחוות חופש. יפה שאת, את ביתה, נו הביתה. את מהממת, את יודעת? את פשוט יפה. זה מאוד מרגש. ממש. שהיא תהיה שגרירה מדהימה של כל האחיות שלה שנשארות כאן. מעולם לא זכינו להכיר פרה בת 13 שנמצאת ברפת. כי אם להיות כנה, פרות לא שורדות את ה-5-6 שנים ברפת. כי אחרי 5-6 שנים, תפוקת החלב, הייצור חלב שלהם הולך ופוחת, והן נשלחות לשחיטה. חברים יקרים, אנחנו נפרדים היום מאביר, מלכת העדר, הסבתא של העדר. באהבה גדולה. היא מרגישה שזה באוויר, בגלל זה. זה באוויר. לך תשכנע פרה זקנה שדווקא כדאי לה לעזוב את חברותיה. רגע. נו, חכמה. שתיים אחר כך היא זוכה לקבלת פנים נרגשת. זו ככל הנראה הפעם הראשונה בהיסטוריה שבה פרה זוכה ללייב ברשתות החברתיות. שלום לכולם, אני גלי בשידור חי מחוות החופש. יש לנו פה מאורע מרגש. לא קצת ירדתם מהפסים? פרה, כולה פרה. ירדנו מהנורמה שהייתה מקובלת ושבעוד כמה שנים לא תהיה מקובלת כבר. והיו כבר דברים בהיסטוריה של משהו שנחשב חריג והזוי כי הנורמה היא אחת והכל השתנה והתיישר לנורמה חדשה. שם מעבר לגדר קורא לניר הפר בהתרגשות. הוא בטח יספר לה על החברים האחרים בחווה שכפי שמגדירים זאת כאן ניצלו מתעשיית המזון. מהצד זה נראה כמו תחילתה של ידידות מופלאה. תראו. אוי, אני לא מאמינה. ותודו שלא צריך להיות צמחונים או טבעונים כדי להודות על החמלה שהאנשים האלה מפגינים בשם כולנו כלפי יצורים חיים, שחונכנו בעיקר איך להפיק מהם תוצרת.